הבעיה פה היא אך ורק בי. לקח לי 10 שנים להבין שהבעיה היא לא ההורים שלי. הם לא באמת אלה שהם אשמים בחיים שלי ובחיים שנוצרו לי. הבעיה פה היא אך ורק בי. זה לא אכלו לי, שתו לי. זה אתם אחראים על החיים שלכם. בין אם זה התחושות שלקחתם על עצמכם, בין אם זה הרגשות שלקחתם על עצמכם. נכון, כל אחד יכול להגיד לכם משהו וזה כנראה פגע בכם. אבל זה שלכם אם לקחת את הדברים אישי אליכם. כי ברגע שאתם מבינים שאתם אחראים על החיים שלכם, מה אתם מכניסים אליכם ומה אתם לא מכניסים אליכם, אתם מבינים שיש לכם שליטה על הרגשות שלכם. בין אם זה עכשיו לבחור להיות עצובים ולשבת כל היום ולבכות ולהתמרמר על החיים שלכם, לבין זה עכשיו לצאת, לרקוד עם חברים. יש לכם את הבחירה, והבחירה היא נטו בידיים שלכם. אתם בוחרים מה להרגיש, אתם בוחרים איך להרגיש. וברגע שאתם מבינים את זה, אתם מבינים איך לחיות את החיים בתור מאסטרים, בתור שולטים על החיים שלכם, ולא אחרים שולטים על החיים שלכם.